נו. ויהי בימי חמינאי וחמינאי, יום הולך מנתן ועד פורדו 720 ומאה צנטריפוגות בימים ההם, כשבט המלך חמינאי על כיסא בונקרו אשר בתרן הבירה, בשנת 36 למולכו עשה טבח לכל אזרחיו ומתנגדיו, חיל משמרות המהפכה ובכירי הבסיס לפניו. ביום השביעי כטוב לב המלך בבונקר אמר ללריג'ני לשמחני לפז השקיענו לבקריקני 14 איסים המשרתים את פני המלך חמינאי, לכבות את הסיבים לפני ירש לבל יראו העמים את הטבח, כי תבוך טובח עד מאוד, ותמהל מחאת הרעה לדעוך בדבר המלך אשר ביד 10 איסים, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו. איש רפובליקני היה בוושינגטון הבירה, ושמו דונלד בן פרד טראמפ ג'ינג'י, איש ימיני אשר רגלה מן התקשורת עם כל הפייק אשר כיזבו עם הטוויטר אשר נחסם, אשר רגלה צוקרברג מלך המתה. ויומן את בנימין ונתניהו איש צרח, כי אין לו אוהב בתקשורת ואוהב במשפט, באיש כלפה וכלשון וביתנכל לשמאל אליו לקחו דונלד לו לבן ברית. ובכל יום ויום דונלד מצייץ לפני חצר בית התקשורת לדעת את שלום בנימין ומה יעשה בו בבית המשפט. ובהגיע תור בנימין בן ציון איש צרח, אשר לקח לו לאישה לבוא אל אדון, לא ביקש דבר כי עם הפציצי בשתיים והפלת המשטר. ויהי בנימין נושא חן בעיני הקונגרס, ניקלו בנימין ודונלד וכל אנשיהם לשלוח יד במבקשי הגרעין, ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל המנהיגים. ניקלו בנימין ודונלד וכל אנשיהם לשלוח יד במבקשי הגרעין, ואיש לא עמד בפניהם כי נפל פחדם על כל המנהיגים. ויאהב דונלד את בנימין מכל המנהיגים, וישכן וחסד לבדם מכל הבריתות, וישם כתר הטוויט בראשו ויפקידהו על הגרעין.